בורא עולם צועק ואומר, הנני נשפוט אותך על אומרך לא חטאתי. כלומר, התביעה הגדולה שיש כלפי האדם, זה שהוא מתעלם מהחטאים שלו, ובמקום לבוא ולהתוודות בבחינת מודה ועוזב ירוחם, להרגיש בושה על מה שהוא עשה לפני הקדוש ברוך הוא, הוא בכלל אומר לא חטאתי. כדי להבין עד כמה התשובה הזאת גרועה ולא טובה, אפשר לעזר בדוגמה פרקטית מהחיים. בואו נצייר לעצמנו דוגמה של ברוך השם, יש לנו כמה וכמה ילדים, אחד מהילדים יש לו תעודה של שובב מובחר, והוא קופץ בסלון מהכיסא לשולחן, מהשולחן לכיסא וכן הלאה, אמא שלו מנסה להושיב אותו והוא ממשיך להשתולל, והנה רגע קטן אחד שככה לא הסתכלנו, חוסר זהירות, הוא כמעט נופל, אבל לפני שהוא מפיל את עצמו הוא נותן קפיצה ונתלה בנברשת שעולה איזה $2,000 ככה בסלון, ובשבריר שנייה נברשת שעולה $2,000 נשברת בכל העמים בסלון, פק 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 של פיצוצים. עכשיו בואו נשאיר לעצמנו את הדמיון של הכעס והזעם של האמא שהיא רואה דבר כזה קורה בסלון, אבל אם הילד הוא פיקח, אם יש לו טיפה יותר שכל, הוא יבוא מיד יגיד לאמא שלו, אמא אני מתבייש, סליחה, ההתנהגות שלי בכלל לא מתאימה. מה יקרה באותו רגע? כל המפלס של הכעס, רוב הסיכויים שהאמא שלו תתמלא עליו רחמים, ותגיד לו, לא נורא, כפרת עוונות הנברשת הזאת, גם ככה רציתי להחליף אותה, העיקר שאתה בריא ושלם. ואתה יודע ולמדת שלא צריך להתנהג ככה עוד פעם. זאת אומרת, בשבריר שנייה הכל קורה. זה הכוח של בן אדם שהוא מודה על האמת. לעומת זאת, אם הילד יברח ויצעק מהחדר השני, זה לא אני, זה לא אני, לא, ככה הילדים אוהבים לצעוק, זה לא אני. אז ברור שאין לו לצפות, לא לרחמים ולא לסליחה. סביר להניח שהאימא, שהיא כל כך כועסת, היא תגיד לו, זה לא אתה, אז מי עשה את זה? אליהו הנביא, בא שבר וברח. היא לא תסתפק בזה, אלא מה? היא תעניש אותו עד שהוא יודע בעונש שלו, ועדיין הוא יקבל עונש. אותו דבר גם אנחנו, כשבן אדם מודה בחטאים שלו ועומד בוש ונכלם לפני בורא העולם, אומר ריבונו של עולם, אני מבין שטעיתי, אני מתבייש בזה, בבקשה תסלח לי. מיד הקדוש ברוך הוא מתמלא עליו רחמים ואומר לו, לא נורא בני, סלחתי. אבל אם חלילה הוא מתחמק ואומר, לא חטאתי, זה לא אני, זה בגלל המשפחה, זה בגלל החברים, זה בגלל זה וזה בגלל זה, האישה אשר נתת עימדי, כל מיני תירוצים, אז שולח אליו הקדוש ברוך הוא איסורים, כמו אותה אם שמענישה את הבן שלה, עד שהוא יודע על האמת, ויכיר בזה שהוא חטא, ולא שום בן אדם אחר. סיפר המגיד מדובנה, ילד אחד זכה לקבל לבר מצווה שלו, חליפה חדשה, וכובע מהודר, ככה מתנה יפה וחיכה. הנער התרגש, הסתובב כל היום, מבסוט, כולו זורח, מאושר, קורן משמחה, אני בר מצווה, כולם רואים אותו עם חליפה חדשה, כולם משבחים, מפארים, רוממים אותו. למחרת הוא הגיע לבית ספר, הוא נסחף, שכח שהוא כבר ילד בר מצווה גדול, הוא נסחף למשחק גולות עם שאר בני הכיתה, ותוך כדי המשחק הסוער הוא החליק ונפל עם החליפה החדשה שלו לבוץ. לא רק שהחליפה שלו התלכלכה, הוא גם קרע את המכנסיים שלו, לא רק זה, הוא מבחין גם בשנייה האחרונה שבדיוק השכן שלו שגר ממולו, הוא עובר והוא בדרך הביתה ובטח הוא הולך להגיד לאבא שלו מה קרה לילד שלו שעכשיו נכנס לבר מצווה עם החליפה החדשה. ידע ילד שאבא שלו מאוד התעזבן עליו ויעניש אותו בחומרה רבה, לכן מה הוא עשה? מיהר מהר את הבוץ עד כמה שאפשר מהמכנסיים והחליפה ורץ הביתה. איך שהוא עומד בפתח של הבית הוא התחיל לבכות, קודם כל התחיל לבכות. אבא שלו שמע אותו בוכה, מיד רץ לפתח, אומר לו מה קרה לך? מה קרה לך בני מחמדי, למה אתה ככה? הילד מצביע על החליפה ואומר לו, אבא תראה מה קרה לי, החליפה שקנית לי היפה התלכלכה והמכנסיים נקרעו. אז אבא שואל אותו, איך זה קרה? אומנה לו הבן, תשמע אבא, טעיתי, אני שיחקתי, לא שמתי לב וזה מה שקרה לי. אבא הרגיע את הבן שלו, אומר לו תפסיק לפחות, מנע קולך מבכי, את החליפה אפשר לנקות בניקוי יבש, והבן שואל אותו, אבל מה עם המכנסיים הקרועים? הם נקראו חזק, הם נקראו בבד, לא בתפר, אי אפשר לתקן את זה. אומר לו אבא, כפרת עוונות, אנחנו נקנה לך חליפה חדשה. השכן בדיוק מגיע, ואז הוא רואה את אבא, והוא רואה אותו עם הילד, אז הוא אומר לעצמו, טוב, כבר להדכן ולהלשין ולהגיד כבר אין צורך, כי הבן כבר אמר לו, שלום על ישראל. אומר המגיד מדובנה, זה המשל, מה הנמשל? הנמשל הוא ככה, הלא הקדוש ברוך הוא יודע הכל, כי אנחנו קוראים כל הזמן, כי אין שכחה לפני כיסא כבודך, והחטאים שלנו לפניך תזכור, ואין נסתר מנגד עיניו, אז מה הטעם שעומד אדם ומתוודה על החטאים? והוא מגלה אותם כביכול לקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא יודע והוא לא שוכח, בשביל מה אתה מגלה לו את הכל?
אומרים רבותינו, כשאנחנו באים לפני הקדוש ברוך הוא בדין, כשאנחנו עומדים מתוך סליחה, מתוך וידוי, מתוך תשובה, אומרים ריבונו של עולם, אנחנו יודעים שאתה יודע, אבל אנחנו מתוודים, חטאנו, עווינו, פשענו, בגדנו, ואז כשהשטן בא לקטרג, הוא רואה כשאנחנו מתוודים כבר, הוא אומר, טוב, לא צריך את העבודה שלי פה, פה אני כבר לא מתעסק. ממילא, הקדוש ברוך הוא כבר מוכל וסולח, והשטן המקטרג כבר לא נמצא, וזה כוח של בן אדם שהוא מתוודה. כשבן אדם הוא מתוודה, הוא מסיר מעליו את כל הקטרוג.